בסרטון זה נכיר כלי בשם אמרה המאפשר להוסיף כתוביות על גבי סרטון. סרטון זה הוכן עבור השתלמות לקויי שמיעה בשלומי. אני נכנס קודם כל אל האתר amara.org, מבצע תהליך רישום קצר על ידי לחיצה על Sign In, Sign Up בצד ימין עליון. אני יכול להירשם דרך מגוון קיצורים, גוגל, פייסבוק, טוויטר וכולי, או ליצור לעצמי שם משתמש וסיסמה. אני כרגע בוחר להתחבר באמצעות גוגל, קליק על גוגל. במידה והוא יבקש מכם לאפשר את החיבור בין גוגל לאמרה, לחצו על אפשר. השלב הבא יהיה לחיצה על סאבטייטל וידאו, ואני צריך להדביק לכאן במקום הקישור הקיים את כתובת האתר של הסרטון ביוטיוב. אני אקח לצורך הדוגמה סרטון אחר שלי בנושא אקרן, העתקתי את הקישור מיוטיוב, ימין בעכבר והעתק, עובר לאמרה, ובתיבה המתאימה לוחץ ימין בעכבר והדבק, ולוחץ על התחל. בצד שמאל אני לוחץ על Add a New Language, בוחר את השפה שבה מדובר בסרטון, הסרטון שלי הוא בעברית, לכן אני מחפש פה את היברו. שימו לב, חפשו על פי האותיות הראשונות. אני מחפש פה את HE, מצאתי את היברו, HE, ואני מתרגם את זה, אני מוסיף תרגום, כלומר מוסיף כתוביות, גם הן בעברית, אז אני מגלגל את העכבר למטה, ושוב מחפש HE להיברו. כאשר סיימתי, אני לוחץ על המשך, ואני יכול להתחיל לעבוד. אני לוחץ פה בתיבה כדי להתחיל את העבודה שלי. השיטה היא כזו, עליכם להריץ את הסרטון בלחיצה על פליי ולהקליד תוך כדי הסרטון את מה שאתם שומעים. כל פעם שאתם רוצים להחליף כתובית, לחצו על Enter. במידה והסרט רץ לכם מהר מדי, ייצרו אותו על ידי לחיצה על Tab. Tab נוסף ישחרר את הסרטון. לדוגמה, בסרטון זה נכיר כלי נחמד שנקרא קראם, המאפשר לנו ליצור משחקים. עצרתי את הסרטון כי אני לא מצליח להקליד מספיק מהר, לכן לחצתי על טאב. אני אמשיך להקליד את מה ששמעתי. אני רוצה לעבור לשורה הבאה, אני לוחץ על Enter. ועכשיו אני לוחץ על Enter ואני אמשיך את הנגינה של הסרט על ידי לחיצה על טאב. על ידי שיוך של כרטיסייה אל כרטיסייה. בצורה כזאת אני ממשיך את הסרט שלי ומוסיף את הכתוביות. להזכירכם שוב, Enter בין כתובית לכתובית, Tab כדי לעצור רגע את הסרט, Tab נוסף ימשיך לנו את נגינת הסרט. כמובן שכתוביות כרגע לא מסונכנות עם הסרט, ואנחנו נצטרך לבצע סינכרון לאחר שנסיים להקליד את כל הטקסט. במידה וסיימנו, אני לוחץ על Yes, Start, Sync ומתחיל לבצע סינכרון. כיצד אני מבצע סינכרון? לוחץ על Play. לאחר שאני לוחץ על Play, אני משתמש בחיצים, חץ כלפי מטה, כדי להעביר כתובית, בהתאם למה שאני שומע. לדוגמה, בסרטון זה נכיר כלי נחמד שנקרא קראם, המאפשר לנו ליצור משחקים על ידי שיוך של כרטיסייה אל כרטיסייה. לדוגמה, ליצור כרטיסייה, אני אעצור את זה. היו לי שלוש כתוביות, כל פעם לחצתי על חץ למטה, כאשר הכתובית הייתה צריכה להתחלף. אני רוצה לבדוק מה יצא עד עכשיו, אני לוחץ על Start Review, לוחץ על Play ומקשיב. בסרטון זה נכיר כלי נחמד שנקרא קראם, המאפשר לנו ליצור משחקים. שימו לב, הכתוביות לא היו מתאימות. מה שאני רוצה לעשות, אני אחזור לתחילת הסרט, ואני יכול עכשיו לגרור את הכתוביות על גבי הציר, כדי שהיא תהיה במקום המתאים. אני לוחץ על Play ואני אקשיב. בסרטון זה נכיר כלי נחמד שנקרא קראם. עצרתי, אני רואה שהטקסט הזה אמור להגיע עד לנקודה הזאת. אני מותח אותו, ואת הכתובית הבאה אני כבר אחבר, נמתח אותה ונמשיך להקשיב. מאפשר לנו ליצור משחקים על ידי שיוך של כרטיסייה אל כרטיסייה. ואת הטקסט הזה אני אקצר. בעצם סידרתי לעצמי את הכתוביות, וכאשר סיימתי לסדר את כל הכתוביות, אני לוחץ על Publish.
עכשיו אני שם את הסמן על המילה Hebrew ובוחר ב-Download Subtitles, ואני הולך להוריד עכשיו את הכתוביות כדי שאני אוכל לשלב אותם בסרטון היוטיוב שלי, בהנחה כמובן שהסרטון הוא שלכם. אני שם את הסמן על המילה Download ובוחר ב-SBV, לוחץ על שמור, וקובץ הכתוביות נשמר אצלי במחשב. איך אני משלב את קובץ כתוביות ביוטיוב? אני חוזר בחזרה אל האתר יוטיוב. היות והסרטון הוא שלי, אני יכול ללחוץ על סמל הכתוביות. אני בוחר את השפה. בחר שפה. אני בוחר בעברית. ואני לוחץ על הגדיר שפה. אני לוחץ על אוסף כתוביות חדשות. ובוחר בעברית. לוחץ על העלה קובץ, לוחץ על בחר קובץ, מסמן את הכתוביות כפי ששמרתי אותם במחשב, קרן, לוחץ על open, ולוחץ על העלאה. כאשר סיימתי, אני לוחץ על פרסם בצד שמאל, וכעת כאשר הסתכלו בסרטון שלי ביוטיוב, יראו אותו עם הכתוביות. במידה והשתמשתם בסרט שהוא לא שלכם ולא תוכלו לעדכן את הכתוביות ביוטיוב, פשוט לחצו על Get Embed Code, העתיקו את הקוד שמופיע או בחלק העליון או בחלק התחתון, והדביקו אותו באתר שלכם, ואז הסרטון יופיע באתר שלכם עם כתוביות. בהצלחה.